מרכז השמונה. נסיים את תחנות עתלית, בנימינה, תחנות תל אביב, נמל תעופה בן קוריון וכל שאר תחנות הדרום מתבקשים להחליף רכבת בתחנה הקרובה ולהמתין על רציף מספר 1, הרציף אשר אנחנו עוצרים בו. כמו כן נוסעים את תחנות יוקנעם, כפר יהושע, מגדל העמק, כפר ברוך, עפולה ובית שאן, הם מתבקשים גם כן להחליף רכבת בתחנה הקרובה ולעבור לרציף מספר 2, הרציף הסמוך. אני חוזר, תחנה הקרובה, תחנת חיפה, מרכז השמונה. הנוסעים מתבקשים לא לשכוח תיקים וחפצים אישיים ברכבת. תודה והמשך יום נעים.